אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו. אז אנחנו התכנסנו שוב לשעת שוקו. אתם מוזמנים להכיר את המוסד החינוכי החדש, שעת שוקו. בוא נשמע כל אחד מאיזה כיתה הוא, ובמה הוא הצטיין החודש, ולמה הוא נמצא פה אצלי בחדר שלי, לשעת שוקו. אני מצטיינת בגלל שאני משתתפת בשיעורים. אתה חרוץ? אני ילדה טובה, אבל משתתפת בשיעור. כן, אתם צריכים להשתפר כדי שתגיעו עוד הפעם לפה? שוקו, שוקו. מה זה עושה לכם להיות פה בחדר שלי? שמחה, כבוד. מה אתם חושבים יחשבו בכיתה עכשיו כשתחזרו? שישקף לנו, ועכשיו גם אולי גם הם ישתפרו ואז הם גם יגיעו לשעת שוקו. שוקו, שוקו. בוא ניתן לכם את התעודות. אנה, זאת אנה. לרה. לרה. תמיר. בשביל מה זה טוב? בשביל מה זה טוב? לעורר מוטיבציה, באמת אצל ילדים, להצטיין. אני שמתי לי למטרה כמנהלת חדשה לשפר את ההישגים הבית ספריים וגם את האקלים החברתי. וחיפשתי איזושהי דרך לעשות את זה, דרך יצירתית, מקורית. אחת האמהות סיפרה לי שהבת שלה לא ישנה כל הלילה כי היא חיכתה להגיע לחדר של המנהלת. והיא אמרה, אני כתלמידה, כשהייתי מגיעה לחדר המנהלת, זה תמיד היה בנזיפה או במשהו שלילי, אף פעם לא משהו חיובי. מדי חודש יש לנו ערך חברתי שאנחנו עוסקים בו. תסתכל אם אתה רואה פה בלוח, כל ילד יש לו תפקיד בבית הספר. והוא כתב על התפקיד שלו, מה הוא לקח על עצמו. עוזרים הרבה לאב הבית. מכל כיתה יש נציג. עוזרים למזכירת בית הספר, עוזרים למורים. בכל דבר שאפשר לעזור, עוזרים. שלושה אדונים שוקולדים ברחובות צועדים. למשל, יש לנו ארוגות שהילדים עצמם שתלו, ואנחנו רואים כבר חלק מהם צמחו, אם זה סלק, כל מיני ירקות שאחרי זה הם לוקחים הביתה. וזה בעצם מעשה ידיהם. איך זה תורם לאקלים הבית ספרי? העבודה ביחד, באים לפה ועודרים ושוטלים וכל המעשה יחד, זה תורם הרבה. ולא רק הישיבה בכיתה. בוקר, רוח קלה, הנה, בית ירוק. קודם כל האקלים הבית ספרי, כי כשילד בא עם הרגשה טובה לבית הספר, וחוזר עם הרגשה טובה הביתה, ושמח וטוב לו, אז עשיתי את שלי. וכך הוא גם יכול להגיע להישגים.